ולסיום, אם זה לא מספיק, אז אנחנו צריכים להתמודד עם הסביבה שמסביבנו שאוכלת בשר, ביצים וחלב, והיא לא מקילה עלינו את החיים. אני בחרתי לדבר דווקא על הנושא הזה כי אני לא חושבת שיש דבר שהוא יותר חשוב מפעיל או פעילה. בעלי החיים נמצאים שם, הם כלואים, הם חסרי אונים, ויש להם אותנו ורק אותנו. לא רק כקבוצה, אלא גם כיחידים. אנחנו הפעילים, זה המשאב הכי חשוב שיש להם. לפעמים יש לי הרגשה שפעילים מתייחסים לעצמם, כאילו דאגה לעצמם זה הדבר הכי פחות חשוב. מי זה אני לעומת מה שעובר עליהם שם? אני מרגישה שאנחנו חייבים לטפל בעצמנו. כדי להצליח לעבור את המסע הזה לאורך זמן ובכיף, להיות אפקטיבית וחיונית, אני חייבת לשים את עצמי במקום הראשון ולטפל בעצמי היטב. אחרת אני תוך זמן קצר אשחק. היי, קרימבו, מה נשמע? כמו וואי, תודה ביי. בסדר, מה איתך? הנכס שלי כבר חודש לא יורדת שתי הדקות ב-100 מטר, זה נורא. 100 מטר יש רק דרך אחת לזכות בשביל לקבל מדליה. קרימבו, אולי תן איזה טיפ של אלופים, אה? אתה מתחיל הכי מהר שלך? כן. ולאט לאט אתה מגביר. שזה האופן שבו אנשים נכנסים לעניינים בהתחלה ולא רק בהתחלה. חברים, אנחנו לא מדברים פה על 100 מטר. אם אנחנו רוצים להחזיק מעמד לאורך זמן, אנחנו מדברים על ריצה למרחקים ארוכים. גם מישהו לא איזה אקטיביסט גדול. עצם זה שאני טבעונית, אני טבעוני. אנחנו מן הסתם כל הזמן שגרירים של טבעונות, אנחנו כל הזמן עושים שיחות, אנחנו אנציקלופדיה מהלכת למשקים מתועסים ומה עובר על בעלי חיים. ואם זה כבר לכל החיים, אז עדיף שיהיה בכיף. לא שווה לשרוף את עצמי על איזושהי פעילות מסוימת, וזה לא משנה כמה חשובה היא תהיה. אם זה פעילות שאני שונאת, אם זה פעילות שאני לא יכולה להחזיק במעמד, שהיא שוחקת אותי, כדאי לחשוב על משהו אחר. לצערי אני ראיתי לא מעט פעילים שהם עשו דברים שהם שנאו והם עזבו עם סריטות, הם כבר לא בפעילות כרגע, אבל בפועל יש אין סוף דברים שאפשר לעשות למען בעלי חיים, על רובם אפילו לא חשבנו עדיין. הסברה, למשל, אחת הפעילויות, באופן אישי אני חושבת שזו הפעילות הכי חשובה שאפשר לעשות למען בעלי חיים. הכרתי פעילים שהרגישו שאם הם לא יעשו 3-4 שעות ביום יעמדו בדוכן הסברה ויסבירו, הם לא שילמו את הרנטה היומית שלהם. זה מאוד נאצל בעיניי, שלא תבינו לא נכון. אבל צריך לשמור על מינונים. כמה זמן אפשר להחזיק ככה במצב כזה? אנחנו לא נספיק הכל. זה איזשהו משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. ברגע שיש אין סוף עבודה, אנחנו מן הסתם לא נספיק הכל. אנחנו נשחק. מה זה שחיקה? אני מדברת כל הזמן על שחיקה. שחיקה זה מצב פסיכולוגי שהוא נגרם מעודף לחץ ומעודף אינטנסיביות, בלי לעצור ולמלא את המצברים ולדאוג לצרכים שלי, והוא גורם בסופו של דבר לדיכאון, לעייפות, לירידה בביטחון העצמי, יורדים לציניות מאוד גדולה כלפי העולם, חוסר חשק לעשות דברים. לעומת זאת, התנדבות אמורה למלא אותנו. מבחינה סטטיסטית, מתנדבים שעושים בצורה נכונה, מושרים יותר, מרגישים שביעות רצון גבוהה יותר בכל תחומי החיים שלהם. גם תחומים, אגב, שלא קשורים להתנדבות, כמו זוגיות או לימודים, ביטחון עצמי יותר גבוה. זה פשוט עושה לנו טוב. אז זה הדרך לעשות את זה באופן נכון. אוקיי. יש לי משאב עצום בידיים. יש לי את עצמי, את ראות, הפעילה, יש לי את הזמן שלי, את הזמן של כל החיים שלי, יש לי מוח, יש לי מוטיבציה. מה אני עושה עם זה? איך אני משתמשת בזה באופן מקסימלי? אני שמה דגש ראשון על מציאת שותפים לדרך. אני מחפשת אנשים שאני רוצה לפעול איתם, אנשים שאני סומכת עליהם, שנותנים לי השראה, שחושבים באותו ראש כמוני, שגורמים לי לשמחה, שאוהבים לעשות פעילויות שדומות לפעילויות שאני רוצה לעשות, שרוצים להתמקד בקהלי יעד שאני רוצה להתמקד בהם.
בהמשך אני בוחרת פעילות שמתאימה לי. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה פרויקטים קצרים או ארוכים? אני רוצה לעבוד במשרד, לעבוד בחוץ, לעבוד בבית, בתחום של חינוך, בתחום של חקיקה. אני רוצה לעשות עבודה מונוטונית, אולי אני רוצה לעשות משהו יותר קוגניטיבי. תחשבו מה אתם רוצים לעשות, מה אתם רוצים לעשות בפעילות. זה בסדר לנסות בהתחלה כל מיני דברים, זה אפילו מומלץ להתנסות. אתם עושים פשוט להקשיב לעצמכם, במה אתם טובים, במה אתם לא טובים, במה עושה לכם טוב. בניגוד לאינטואיציה, אני מזמינה אתכם ממש לשאול את עצמכם במונחים של קריירה. קריירה קטנה זה לא צריכה להיות הקריירה המרכזית שלכם, אבל קריירה זה משהו שלוקח בחשבון איך אני מטפחת את עצמי כפעילה. מה אני אקבל מהפעילות הזאת? איזה דברים חיוביים יוצאים לי ממנה? אם אתם לא מוצאים שום דבר חיובי בפעילות שבחרתם בה, כדאי לשקול להחליף פעילות למשהו אחר. תודה לאל, יש אין סוף עבודה. יעדים, אנחנו עובדים על פרויקט שיקח הרבה זמן, וההגדרה שלי למטרה שלנו זה לתבען את העולם. איך אפשר להכיל פרויקט כל כך ארוך טווח? אני מציעה לכם פשוט לחשוב באופן מפוצל, לצאת באופן יומיומי עם ידיעה של מה השגתם היום, וגם לראות איך זה משתלב בתוכנית יותר ארוכת טווח. כדאי גם לחשוב על עצמכם קדימה, כפעילים, איך אתם מתפתחים בפעילות. אם אני חושבת על עצמי כפעילה לטווח ארוך, אני מבינה שבהתחלה אני אעשה דברים שהם יותר למידה, ואחר כך אני אעשה דברים שהם, שאולי אני אזום יותר מעצמי. אם אני חושבת מה הייתי רוצה להשיג בעשר שנים הקרובות, אולי הייתי מחליטה ללכת ללמוד תזונה או עריכת דין, כדי שאחר כך אני אהיה יעילה יותר, גם אם אני ב4-5 שנים האלה לא יוכל לעזור כל כך. לדאוג לעצמי כטבעונית, אם אמרנו שכל אחת ואחד מאיתנו, אנחנו שגרירים של המסר, צריך לשים שם דגש. אסור להזניח את הבריאות שלנו. זה כרטיס הביקור שלנו. אף אחד לא ירצה לעבור לטבעונות אם הוא יראה טבעוני חולה. האגדה על האחד הזה שלא לקח ב-12 בזמן והוא הגיע לבית חולים, היא עדיין רצה, זה חזק. צריך לשים לב. וחשוב לא פחות, ליהנות מאוכל. אם אנחנו נאכל אוכל צבעוני, ישיר, טעים, אנשים ירצו ללכת אחרינו. אם נחיה על ביסלי ובמבה, זה יהיה פחות רלוונטי עבור רוב העולם. תפנקו את עצמכם באוכל טעים, גם אם אתם לבד. מגיע לכם, אתם בעלי חיים. וכמובן, לטפח את עצמי, גם אם זה לא קשור ישירות לפעילות. כי השקעה בעצמי, זה השקעה במשאב הכי חשוב שיש לנו. זה אומר שאתם יכולים ללמוד משהו שמעניין אתכם. תאמצו חתולים, תעשו ספורט, מה שעושה לכם טוב. אם דיברנו על מצברים, אז זה הדרך למלא אותם. חשיפה לסבל של בעלי חיים זה אחד הדברים הקשים שאנחנו צריכים להתמודד איתו. רוב הפעילים שישאלו אותם אם הם היו מוכנים להיות חוקרים סמויים במשקים, ידעו שזה יחרפן אותם די מהר. אבל כמה מאיתנו מגנים על עצמם מלראות סרטים קשים? אני, יש לי הסכם עם עצמי שכל עוד אני טבעונית ופעילה, אני מקבלת פטור מלראות סרטים קשים, אני משתפת, אני לא חייבת לראות את זה. אם יש פה אנשים שלא מרגישים יציבים בטבעונות, תשבו, תראו את הסרטים האלה, זה עוזר לחבר במוח בין החיה לבין המוצר. זה עוזר לעשות את הסוויץ' הזה. אבל אם אתם כבר יציבים בטבעונות, חבל שסתם תגרמו לעצמכם לסבל. יש איזושהי תחושה לפעילים לפעמים ששמעתי שאם אני לא אזדהה עם הסבל של הבעל חיים שאני רואה בתמונה, אני לא ירגיש את זה באמת, אז אף אחד לא ירגיש את זה. הוא יהיה שם לבד עם הסבל שלו. וכשאומרים את זה בכל רם, מבינים עד כמה זה לא הגיוני. אנחנו מאמללים את עצמנו, וזה לא עוזר לנו, זה לא עוזר לבעלי החיים. אנחנו למעשה פוגעים באנשים היחידים שיכולים להוציא אותם משם. אבל לפעמים המחשבות באות אלינו גם באופן לא רצוני, ואני מציעה לכם להתאמן על, בלי לחץ, ברוגע, פשוט לנסות להתאמן על להסיט את המחשבות לכיוונים אחרים של שינוי ולא של מחשבות על הסבל.
אם תתחילו להיכנס ללופים אינסופיים על מחשבות על הסבל, לא תצאו מזה ולא תועילו לאף אחד. תתמקדו במציאת פתרונות. בעיניי זה הדרך. התמודדות עם טעויות, נושא כאוב, אף אחד לא אוהב לטעות, אבל במסע שלנו טעויות הן הכרחיות, כי אנחנו ממציאים פה איזשהו משהו חדש. ואם טעיתם זה אומר שעשיתם, אז כדאי לראות איך אפשר ללמוד מזה. הדבר החשוב הוא לנסות לנתח את הטעויות בלי פחד, כדי לנסות פשוט לשכלל את עצמי, בלי הפסקה. זה לא אומר שאני לא התאשו, התאשו, זה ודאי. אבל כל הזמן אנחנו נהיה קצת יותר טובים. אין צורך בהלקאה עצמית, זה לא משהו שהוא קונסטרוקטיבי. תהיו מוכנים פשוט לתהליך של שיפור עצמי כל הזמן. עוד עניין בקשר לטעויות זה לזכור שאנחנו לא שולטים בכל דבר שאנחנו עושים, בכל דבר שקורה. אני באופן אישי לא שולטת אפילו לפעמים במה שאני אומרת. חיזוק חיובי. אם אמרנו שאנחנו לא רואים את בעלי החיים שאנחנו מצילים, אז תזכירו לעצמכם עד כמה חשוב מה שאתם עושים, תספרו לחברים, הנה היום גייסתי מישהו לאתגר 22, או שכנעתי את בעל המכולת להכניס עוד מוצרים טבעונים, או עשיתי שיחת הסברה טובה. תחגגו את זה, תשתפו, תבקשו תשומת לב, זה אפילו רצוי, תקבלו לייקים, תקבלו אהבה, תיתנו השראה לאחרים. אני רוצה... אוקיי. אני רוצה לספר לכם את אחד הסודות השמורים יותר של התנועה לזכויות בעלי חיים. אתם בטח מכירים את זה שיש אנשים שאומרים עלינו שאנחנו דת. אז האמת היא שזה נכון. כל פעילות שאנחנו עושים היא נספרת שם למעלה. יש מועצה של תרנגולות שאחראית לספור לנו נקודות. זה תיעוד של צוות החקירות של אנונימוס, של התרנגולות, בזמן שהן עושות את החישובים היומיים. המטרה שלי כפעילות נקודות, ואם העברתי מישהו לטבעונות, אז אני הרווחתי נקודות. אם הוא יעביר מישהו אחר לטבעונות, אני מרוויחה נקודות בשיטת הפירמידה. אתם יכולים להסתכל על זה כמו על נקודות במשחק מחשב, יש אנשים שאוספים כסף, אנחנו הפעילים אוספים נקודות. אתם מקבלים את הנקודות שלכם ממילא, אז אין סיבה שלא תדעו על זה. טוב, אז יחס לפעילים אחרים אני אדלג, תתנהגו יפה, אל תריבו ותפרגנו. משהו מאוד חשוב, אני אקח על שתי דקות. טבעונים בעולם קרניסטי. אנחנו לא חיים רק בין פעילים, ההתמודדות שלנו היא גם בעולם האמיתי, ואני מדברת פה על איזושהי התנגשות חזיתית כפולה. אנחנו כועסים שהם מממנים את האלימות הזאת, הם כועסים עלינו שאנחנו מנסים לגרום להם להפסיק לממן אותה. בטח מוכר להם, אני רוצה להקריא לכם קטע קצר שכתבה טבעונית באחת הקבוצות. אני יושבת עכשיו בחדר בבית של ההורים שלי מול המחשב אחרי שהלכתי בזעם מהארוחה המשפחתית. הם יושבים בחוץ ואוכלים את הזוועות שלהם ולא יכולתי יותר אז הלכתי משם. כל כמה זמן נכנס פסיכולוג אחר ומנסה לשכנע אותי שאני קיצונית מדי ותעזבי אותך שטויות. זה ממש קשה לי. חזרתי הביתה לארוחת החג, לשולחן הזוועות. מה אני אמורה לעשות? יצאתי לשם, חטפתי חום כשראיתי את השולחן, כמעט תיקיתי שם על כולם. איך אני אמורה להתמודד עם זה כשזה נמצא במקום הכי אישי? המקום שאמור להיות לי בטוח, מקום המפלט, הבית שלי, שבו גדלתי. לדבר איתם זה כמו לדבר עם קיר. מקסימום, אחרי שאני מראה להם זוועות, הם נאנחים בעצב, ואז אמא הולכת להכין שניצלים. כאילו, מה אני אמורה לעשות? לצעוק? לדפוק להם מכות? אני מקווה שהתחושה הזאת היא לא מוכרת לכם, אבל לחלקכם היא בטח כן מוכרת. אז, אוי. אז מה קרה לנו? איך הפכנו מאוכלי בשר לאנשים שכועסים על אחרים שאוכלים בשר? כי זה לא שלא ידענו שאנחנו אוכלים חיות. אני לוקחת אתכם לזמן לפני הטבעונות. אולי לא ידענו שזה כל כך תעשייתי, אבל ידענו. חיינו באיזשהו סרט שזה בסדר, כי כולם עושים את זה. ויום אחד ראינו את הדברים מזווית אחרת. יכולנו לראות פתאום בקלות שמדובר פה בבעל חיים. בהתחלה אולי זה היה תהליך, חשבנו כן, התעשייה זה נורא, אבל אם נצוד אותם בטבע או נגדל אותם... אבל די מהר בהמשך הבנו
שמדובר בבעלי חיים ושזה הגוף שלהם ושאנחנו לא יכולים אנחנו לא יכולים לקחת משהו שהוא לא שלנו, לא הביצים, לא החלב, לא הבשר, ואז זה הופך למעצבן. וזה מזכיר לי את השמלה שהגענו אליה שנייה לפני זה. חייבים לסיים, בסדר, אני סוגרת. אז אם אני משערת שאתם מכירים את הסיפור עם השמלה, אם אנחנו מדברים על קבוצה של קרניסטים, הם רואים את הצבעים הלא נכונים של השמלה, ואנחנו רואים את הצבעים הנכונים של השמלה, והם לא מעוניינים לראות את הצבעים הנכונים של השמלה. ובסופו של דבר, אני רוצה להזכיר לכם שלמוח האנושי יש מגבלות. אנחנו בנויים מבחינה פסיכולוגית להצדיק את המצב הקיים. עכשיו, אני לא אומרת לכם את זה כדי שתיתנו לגיטימציה לאנשים לאכול בשר. זה שאתם צריכים להבין אותם, זה לא אומר שאתם צריכים לתת להם אישור להמשיך לעשות את זה. תדרשו מהם, תדרשו מהם את המקסימום. אבל... תדרשו מהם את המקסימום, אבל מבחינה אסטרטגית, תדרשו מהם את המקסימום, אבל מבחינה אישית, תשימו לב שזה המצב כדי פשוט לא להשתגע. אני רק רוצה לסיים ולהגיד משהו אופטימי ככה לסיום. החברה מסביבנו אוכלת בשר ואנשים באמת מצדיקים את זה בדרכים שונות, וזה עשוי להיות מעייף ומעצבן. וחוץ מלמלא את המצברים שלנו כל הזמן, חשוב לשכוח, לא לשכוח לשמור על אופטימיות, כי האמת לצידנו והרוח התקופה היא לצידנו, ואנחנו מתקדמים כל הזמן ואנחנו גדלים כל הזמן. יש פה אולם ענק עם אנרגיות מדהימות. נראה שאנחנו עושים משהו נכון. תודה רבה.